סיני סחר המחשבים רוכשת ציוד יד שנייה מעודפי מלאי, כינוסים מחברות ודברים דומים, ואנחנו מביאים את זה אלינו, עושים, מפרקים את מה שצריך ומייצאים את הכל לחול. אנחנו לא מוכרים כמעט בארץ, כל הייצוא שלנו זה לחול, לכל ארצות העולם, דרום אמריקה, צפון אמריקה, אירופה, כל העולם, זה המגרש משחקים הגדול שלנו, הכל הולך לחברות, מעט מאוד לאנשים פרטיים. זה מה שאנחנו בגדול עושים. אנחנו החלנו, אני והשותף שלי, ללכת לשוק פשפשים, לקנות תגי יחידה, סמלים של יחידות, דברים כאלה, ולמכור אותם באי-ביי. קנינו ב-5 שקל, מכרנו ב-5 דולר. בסופו של דבר אין בזה ביזנס די גדול, למרות שהרווח מאוד יפה. אז לאט לאט הגענו לנישה הזאת שלנו, שהיא הנישה היום שבה אנחנו עובדים, ובה אנחנו מתקיימים בכבוד, אני יכול להגיד. היום העולם הוא כזה שאתה חייב למצוא תמיד את הנישה שלך. אנחנו בנישה מאוד ספציפית, אחרים נמצאים בנישה אחרת, ואם לא תמצא את הנישה, הזאבים הגדולים יאכלו אותך. זה ההצעה היחידה שאני יכול לתת. אין פה מסלול, אתה יודע,